שמתם לב עוד סרטון. ואני? יורית מלכידי לנו טובות. למה את אומרת את זה? זה מילה לא יפה. נכון נגדים? מה זה? לא, תראו. מה? מה את צועקת? ואתם לא יודעים כמה חם פה. מלא. מה את עושה? אמא אמרה לה ללכת הביתה. לא! מה נקלח? אנחנו ננהל. לאן? לבית! מה את עושה את זה עוד פעם? די! טוב, אני הולך. שזה לא יחצה אותי. בוא נקרא לסרטון, עושים בלאגן בשכונה. לא. טורו טורו טורו. די, זה יואו! זה לא מרשה. הביתה! כאילו אני גאה שנתקענו. יופי. טוב, בוא ניכנס. די. וואו! אל תלחצי, מה זה נתקע באמת? טורו טורו טורו. זה אחרי זה יעלה, כולם אנחנו יודעות. תשתירי כל החנות החל מ3 שקל. מה? זה הטלפון שלי. לא, הניידת הזאת מקולקלת. הלו. אנחנו אנשים מטרידים? למה דחקת? נתקעת כמעט. יש את עבירות פלילים. איזה עדי, איזה עדי, אימא'לה. אלוהים ישמור. אני. שתסתכלו. משהו מטריד ומוזר, כל מיני חולצות מפחידות. יש פה שלם, לא עוד 5. 100? מה אתה עושה? מגדיל את המרוץ למיליון. אז מה, גם לי יש מצלמה, הנה. תגדיל גם את הילדה. בוא נגדיל אותם. בגובה שלי. אנשים. הנה שקט. אימא'לה. בואי תראי את הילדה. אימא'לה, אני מפחד משקט הזאתי. הילדה בגובה שלך. יואו, הנה. התימניה הזאת מפלצת. היא מזעזעת, תעיף אותה. דורן. תראה, הילדה הזאת בגובה שלך. אפילו היא יותר גבוהה ממך. ואני שלום, יש לך עיניים כחולות, בוא נכניס אותם. נשים. בואי נראה לי ממנו. והגיענו לפה. לא נעשה את הבובות, וזה לא משחקים פה בחנות הזאת. נכון, זה להילי טוסי. פה? אופי תימני. אתה תימני. אבא שלך. אבא שלי תימני. כן. לא. מפלצת. תעשו את זאת. תעשי את זה לתמונה, תעשי את זה לתמונה. זה מזעזע. תעשי ככה. רציתי להגיד פה את זה. אתה עולה? מה זה הדבר הזה? כאילו אני עולה למעלה. איזה מגניב זה. יואו. לא רואים אותי אבל. רגע, אפשר לראות אותי ככה? דרך השקופיות? אבל התפחתקה את עצמה. יואו. זה קול. עושים שטויות ברחוב. מה זה, מעלית הולכת לפה ומעלית עולה? איך זה? מה, עושים שטויות? אפשר? תודה, המשך. גם אני נכנס. אתם נכנסים? יופי, תודה. פה. הנה. שקד איתה. מה, אין פה מזגן?
חם. נמשיך. כמו ששמעתי מהאנשים אחרים. מה שמעת? 1,000 קילוגרם. שהלכתי, נפלתי, הייתי על הרצפה. נחלתי ככה כאילו לא, כן, אני אומרת לך במזל, אני האחרונה שניצלתי בנס. יורדים? תקדים. שלום. למה לא הדגלת על האישה הזאת הפה? מה את אומרת את זה עוד פעם? אבל היא למטה. מה אכפת לי? טוב, אני עובדת. אני אגדיל אחר כך. אני עובדת. אני אנסה להגדיל בצורה כזאת. לא, אני עובדת כאן. מי בא? יוני. שקד, לצלם אותה. מה היא אמרה? בוא נצלם את שקד. לא, את מחללת. לא מקללת, היא פשוט אומרת כמה מילים לא כל כך נעימות. נכון? קוראים לה שקד אבו. לא. מה, אמרת לה, אל תקללי אותי? לא. קוראים לה שקד. הוא אמר, למה את מקללת? אז אמרתי לו, היא לא קיללה, היא רק אמרה לך כמה מילים לא יפות. כל הקלקוליאדה הזאת. אין שלומי תבלינים, יש לנו גם ליד הבית. אבל אני עובר... אולי נעבור ליד הבית שהיינו, לבית החדש שלי ונראה להם. נראה אותו ליוטיוב. לאייפון אין הרבה מקום בטלפון. ואדון, למה אתה מסתכל עליי? איכס. אבל פה, מה אני אצלם פה? למה? זה שטויות. שלום, גולדה. ילדות. וילד. שלום לכם. שלום, שלום, שלום. שנחזור הביתה אולי ננהג עם טיבה בסדר. צ'יו. שקד, תראי איך אני יכול לעשות לצלם את המצלמה. הנה אלה. מה, את רוצה לקנות פה פיג'מה? אין לך כסף. זה עולה 30. אם אתם רוצים לדעת. אוי ואבוי, חזייה עם צלב. מה עם צלב? חזייה. ומשקפיים ממש מומלצים. זאתי של חברת גאצ'ה גאצ'ה. אני לא טועה. או סטארק. סטארק, נו, כוכבים, נו. איך אומרים את זה? סטאר, לא סטארק. יואו, קוצים. וואו. בוא נלך לסוניה. אילי, נכון התכוונת לזה גלגלון כאילו? ולא רשום גלגלון. רשום אש, כיבוי אש. יש פה הרבה אנשים שמסתכלים עליי מאוד מוזר. אני נטען הורדת את שף, כבד. יד זו פיצה. לקובירים גירים. צ'וצ'ין, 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 הנה זה המקום. הנה פיג'מות. אוקיי, אז אנחנו מקווים מאוד שלא נהנתם. סתם. אילי, בוא נראה להם את השוקולד מוצרט.
אוי, אמא שלי מתקשרת! ואי אפשר לענות, רק מחזיק. כי אני מצלם. אני הולך להראות להם את השוקולד מוצרט, אתם באים? ויש פה תחתונים מאוד מוזרים. אין לך שוקולד. לא, אני הולך להראות להם מה אני יכול לקנות בצהריים ואני אתן להם את זה מול הפרצוף. אולי. גם בך, מה זה? חמיצות. זה נראה כמו גועל נפש. וואו, קצת ניוקי. כמו כל השם. בוא נלך מפה למוצרט. מיטל. אז אני אראה לכם את השוקולד מוצרט. ספר. אז אני אראה לך. וזה. זהו. אז פה נגמר הסרטון, אנחנו מאוד מקווים שנהנתם. או רק אני, כי היא הלכה לי. וזהו, אני מאוד מקווה שנהנתם. תירשמו לערוץ ותסמנו לייק. ביי ביי. נערכו.